לפעמים בן אדם אומר נגדך משהו, אתה יכול להגיד, אני יכול לדון אותו על כף זכות, הוא לא מכיר אותי, אולי מישהו סיפר לו שקר, הוא מספר עליי סיפורים. אז נגיד אמרו לו שאתה גנב, הוא לא מכיר אותך, אז הוא חושב אולי אתה גנב, אוקיי, נו, נדון אותו על כף זכות. הוא טוען שאתה רמאי, בסדר, תדון אותו על כף זכות, אולי מישהו סיפר לו עליך סיפור, אז הוא מאמין, טוב. הוא טוען שאתה ככה, והוא טוען שאתה מחלל שבת, והוא טוען שאתה זה, הכל הוא טוען. אבל אם הוא טוען נגדך טענה בדבר שאתה הכי הרבה מצטיין בו בעולם, למשל, אתה בעל צדקה מספר אחד, כל בן אדם שנכנס אצלך למשרד יוצא עם צ'ק של אלפי דולרים, שנים על גבי שנים, כל העולם רואה, כל מקום יש את השם שלך על בניינים, על ישיבות, בעיתונים, כל כך הרבה אלפי אנשים מעידים שהצלת להם את הכסף בתרומות, חיתנת יתומים, אין סוף דברים מדברים עליך. ומה הוא אומר עליך? שאתה קמצן, שאתה לא נותן שום צדקה. כאן יש מקום לטעויות או לא? או שיודעים שזו התקפה אישית שנובעת מכנאה ומרצון להשמיד אותך? פה כבר אין מקום לכף זכות. אתם הבנתם? כל מה שכתוב, חייבים לדון כל אדם לכף זכות, זה אדם שיש לו חזקת כשר בדבר. אם אין לו חזקת כשר בדבר, אסור לדון אותו לכף זכות. אם רואים למשל אדם שרב עם כל העולם, מילא רב עם אחד, רב עם שניים, רב אפילו עם שלושה, 10 שנים, טוב, יכול להיות שקרו 3 מקרים שבשלושתם הוא צודק, אבל אם אתה רואה תוך שנה הוא רב כבר עם 50 אנשים, מקלל תהו, לזה ממציא שמות, לזה ככה, את זה הוא רוצח, את זה הוא רומז, את זה הוא מבזה, אז מה, אז משהו פה לא בסדר, הבן אדם יש לו איזה סוג של מחלת נפש, אתה לא רואה את זה? אתה לא רואה? מה קורה לך? תפתח את העיניים שלך ותראה מה הולך. או שאתה רואה בן אדם, כבר 4-5 פעמים תפסו אותו, עושה דברים מגונים בילדים. פעם ראשונה הכביעו את זה, פחדו מהעיתונים שיגידו מה יגידו החילונים. פעם שנייה גם כן השתיקו את העניין. פעם שלישית, עוד פעם תפסו אותו עם ילד קטן באוטו. לפני שביצע בו את זממו, השם ירחם מה שקורה בעולם המתונף הזה. זה מחלה. אז זה ודאי מחלה. אז מה שייך להגיד, לא, לא. הוא הלך לעזור להורים של הילד, להביא את הילד מגן הילדים, הוא צדיק. הוא, מה זה? ודאי שחייבים לדון אותו לכף חובה. מי שכבר הורשע בדין תורה 10 פעמים על גנבות ועל רמאויות, ולווה ולא משלם, כמו שכתוב בתורה, לווה רשע ולא משלם. עכשיו שמישהו בא ואומר, גנב לי כסף, מה, אתה תדון אותו לכף זכות? מה פתאום? לכף זכוג תדון אותו, אבל לא לכף זכות. מה? רק שוטה ידון אחד כזה לכף זכות. זה כמו להגיד, תדון את הרוצח של החמאס לכף זכות. הוא לא תמיד רוצח. מה? הוא כבר 50 איש רצח. מה שייך לדון לו כף זכות? זה בן אדם עכשיו חילוני גמור, עגיל בגבה, זנף סוס, כל הגוף קעקועים, מסתובב בלי חולצה ברחוב, ומחלל שבת בפרסיה 40 שנה. עכשיו, כבר 40 שנה מחלל שבת, עוד פעם נתקלת בו ברחוב עם סיגריה. אומר לאשתך, זה לא באמת עבירה מה שראית, הוא אנוס, מה קרה? מישהו מאיים עליו עם אקדח, כנראה שמהבניין מכוונים עליו אקדח, ואמרו לו אם לא תעשן נראה בך. אז מה, זה שוטה, זה לא אדם עם שכל, זה אדם שמפרש את ההלכה עקום. אם עכשיו רואים אדם חרדי ירא שמיים, כל החיים שלו שומר שבת, רואים אותו פתאום בשבת נוסע במכונית, חייבים לומר, אשתו בהיריון, יש לה צירים. חס וחלילה, קרה משהו לאחד הילדים. להפך, צריכים מיד ללכת לקרוא תהילים, קרה משהו. כי יודעים שהוא לא מחלל שבת. ונגיד שבעוד שבוע יתברר שבאמת הוא ירד מן הדרך, קרה לו זה משהו. פסיק לשמור מצוות, כבר היו דברים מעולם. זה שדנתי אותו לכף זכות, עשיתי את מה שהיה מוטל עליי. אפילו שעכשיו בדיעבד יתברר שבאמת הוא חילל שבת במזיד. לא היה אנוס ולא אין שום כף זכות. אבל בזמן שדנתי אותו, התבססתי על מה שהיה עד היום. זה נקרא חזקה, יש לו חזקת כשר. שבת אחרונה הוא שמר, שבת שלפני הוא שמר, שבת שלפני שנה הוא שמר, שבת שלפני 5 שנים הוא שמר. אז איזה רשות יש לי לדון אותו לכף חובה? ודאי שהוא שומר שבת, אלא כנראה יש כאן איזה מקרה חירום. אבל אדם שכל הזמן מחלל שבת, מה שייך לדון אותו לכף זכות?
מה השאלה בכלל? הוא צוחק עליך שאתה אומר לו תשמור שבת. הוא מתגאה בזה שהוא נוסע בשבת, הוא מסתכל עליך כאילו אתה אבם. אז מה שייך כף זכות? הוא בעצמו יצחק עליך שאתה דן אותו לכף זכות. הבנתם? אדם שמעולם לא נתפס גונב, אין עליו עדויות. זה לא אומר שהוא לא גנב, יכול להיות שהוא כל החיים שלו גנב, רק הוא הצליח, איך אומרים, לא להתאפס. אבל כיוון שאין לנו ראיות נגדו, דנים אותו לכף זכות, כי כרגע עדיין יש לו חזקת כשר. חזקת כשר זה לא אומר שהוא באמת כשר. יכול להיות שהוא נוכל הכי גדול שיש, רק כיוון שמעולם הוא לא הורשע, אנחנו חייבים לתת לו, מה שנקרא באנגלית, the benefits of the doubt, לדון אותו לכף זכות. אחרי שנתפס 3 פעמים, אסור לדון אותו לכף זכות, מובן?